היי hey, חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין פיתות. את המתכון הבא אני רוצה ככה להקדיש לזכרו של חמי. הוא נפטר לפני כחודשיים, קראו לו סמי משיח, והוא היה אדם מאוד מאוד קרוב לליבי. המתכון הבא הוא בעצם מתכון מאוד מאוד פשוט להכנה, ובחרתי דווקא בפיתות כי אחד העסקים הראשונים שבעצם הוא הקים היה מאפייה לפיתות שקיימת עד היום. וכאשר הוא הקים אותה, אז בהתחלה עבדו ידנית, ולאחר מכן הוא היה הראשון שהביא לארץ ליין ממוכן, שבעצם ייצר אלפים של פיתות, וככה הוא פרנס את המשפחה שלו וגם יצר מקומות עבודה. הוא היה אדם מאוד מאוד פשוט, ועם זאת אדם של עשייה, אדם של חסד, איש ענק של חסד, ש... אני חושבת שרק לאחר שהוא נפטר בעצם ידעתי כמה חסדים הוא עשה עם אנשים, והוא אף פעם לא התגאה ולא דיבר על זה, אז לי היה מאוד מאוד חשוב ככה להקדיש ספציפית את הסרטון הזה, כי אני יודעת כמה הוא אהב את המאפייה הזו. ואז ככה שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לתת לכם כמה דגשים. במאפיות יש בעצם ליינים שעושים את כל הסדר שאנחנו עושים ידנית, כאשר בעצם מכינים את הבצק, מטפיחים, לאחר מכן מקדררים, וזה הופך, משטחים את זה, ובעצם זה עובר הטפחה שנייה. ברגע שזה נכנס לתנור, הוא מקבל מכה של חום, חום מאוד מאוד גבוה, שלנו בתנור הביתי אין את אותה עוצמה. ובמאפייה הוא מקבל בערך 50-60 שניות, הפיתה מוכנה. מה ששומר עליה מאוד מאוד רכה וכיף ממש ככה לאכול אותה. אנחנו ננסה להכין את אותו הדבר בבית עם התנור הביתי, ובכדי להכין את זה, אז אנחנו בעצם נכוון למקסימום שיש בתנור, ואנחנו נשתמש טורבו אפייה, נאפה בשליש העליון, לא למעלה למעלה, שליש העליון של התנור, וברגע שהכיס נפתח, להוציא. אפשר טיפה להזיב, אבל אתם יודעים, ברגע שזה נפתח, רצוי להוציא, וזו מהסיבה הפשוטה, כי אנחנו לא רוצים שהם יתייבשו. עכשיו, התנור שלי הוא תנור שהעוצמה הכי גבוהה שם היא 300 מעלות, יש כאלה ש-250, אצלי זה לוקח 3-4 דקות, 250, רוב הסיכויים 5-6 דקות. עכשיו, תזכרו, ככל שהפיתה תהיה פחות בתנור, ברגע שהיא מגיעה למצב של פתיחה, יותר טוב. כי אז היא תשמר לכם יותר טריה. בכדי לשמור על הטריות, אנחנו נעשה מה שלא עושים במאפיות, אנחנו נקסה אותה לאחר מכן במגבת מטבח, ככה שהעדים של הפיתות בעצם קצת ירקחו אותם. היא תצא לכם רכה ועסיסית, אבל עוד פעם, חברים, אנחנו עובדים עם תנור ביתי, אז מבטיחה לכם שתצא לכם תוצאה מצוינת, גם בתנור הביתי. עוד דבר שחשוב לי להדגיש, פיתות בעצם זה מתכון מאוד מאוד פשוט. קמח, מים, מלח. יש שמוסיפים סוכר, אני החלטתי להוסיף סוכר כי זה מאוד מוסיף לטעם, אבל הן לא מכילות גרם של שומן. אין בהם לא ביצים ולא שמן ולא כל מיני תוספות. זה הפשטות בהם. והן מאוד פשוטות להכנה. תעקבו אחרי ההוראות, בטוחת שיצא לכם נפלא. ואם אתם צריכים עזרה, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות תמיד. אם עוד לא הצטרפתם לערוץ, אתם מוזמנים להצטרף. אתם יכולים לעקוב אחריי בפלטפורמות השונות, אם זה בפייסבוק, בקבוצה, באינסטגרם, שאני מעלה הרבה דברים מאחרי הקלעים, וגם כאן. אז זהו חברים, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לומר לכם תודה רבה על כל ההודעות ועל כל התגובות. מאוד מאוד חשוב, ככה עבורי העטיפה החמה, גם בתקופה הזאת שלא הייתי ולא צילמתי, אז אני מודה לכם מקרב לב. בואו נתחיל.